טוב, נתחיל שנוכל להתקדם היום. ברשותכם אני אשתיק. יופי. טוב, אז ערב טוב לכולם. קודם כל, שוב, הפורום הזה להיפגש בו זה לא פורום רגיל, במיוחד שפעם אחרונה שנפגשנו בצורה רצינית זה היה באספת הורים, באזור חנוכה שנה שעברה. אז או שעל הדרך נפגשנו בסופרים, או כל אחד איפה שיצא לפגוש, אז אם היום העולם עובד בצורה הזאת, אז גם אנחנו נתקדם. טוב, בגדול, האספת הורים הזאת היא די דומה לאספת הורים שעשינו בזום בתחילת הקיץ. כן, האמת, יש לי כמה הדגשים וחידושים שאני יכול לומר שבשמחה אני אומר אותם, שקורים גם עכשיו. וזהו, קודם כל בואו נפתח קצת על הכיתה. אנחנו 25 תלמידים מהגוש, גם פה אזור השומרון, רחלים, מגדלים. יש לנו, טוב, זה פחות או יותר, זה הכיתה שלנו. היינו בקפסולות עד עכשיו, אז עכשיו חזרנו מהקפסולות. תקופה שלי הייתה מאוד קשה, שכל הכיתה מחולקת פה וצריכים למצוא את כולם. קצת על התמונות מספרות, התמונה פה של נחזור אחורה, של הספר תורה. אני בכוונה מראה אותה כי היא מבחינתי נקודה, אני תכף גם אסביר. צוות הכיתה שלנו. יש לנו מתמטיקה, נועם לזר, מורה חדש, אין פה לא הגעתי לתמונה שלו, המורה צביה והראל ורבר. המורה הראל ורבר, שניהם ממשיכים איתנו משנה שעברה. ביולוגיה, גם נועם לזר, שהוא גר במעלה אפרים, הצטרף אלינו, הוא בחור לעניין. מי שיצא לו כבר לדבר איתו או לא, אז בשמחה, מגמת פיזיקה לא ניקר, כרגע לא יודע בדיוק, לא מגמת פיזיקה. זה עוד מה שהמערכת מאפשרת לנו, לשון, אני מלמד לשון. ברוך אליצור מלמד שלך, תכף נראה במערכת איפה הכל משתבץ. הרב אברהם קורסיה, המחנך של הכיתה השנייה, הוא מלמד היסטוריה, ונפתלי טרבלסי, המורה לספורט, כל אלה מוכרים משנה שעברה. טוב, אני מאמין שלי, אני מאמין שהוא הולך איתי מתחילת שנה שעברה. אני אגיד שגם במיוחד עכשיו, אומנם אני הגעתי למילים האלו דרך שיר, אבל הם באמת נוגעים ללב ונוגעים לכל המהלך שאנחנו עושים. העניין של מהלך חברנו, להסתכל בכיתה אחד על השני, אנחנו בסוף כיתה אחת, חבורה אחת, ובעיניי זה נר לרגלי לראות שכולם רואים, מרגישים שמחים, מרגישים טוב עם החברים, ואם אני אקח את זה כבר לתוך התקופה שלנו, אז תמיד אמרנו בגל הקודם של הקורונה, אמרנו שיש, במיוחד בקורונה, שיש 0 שערות משמעת. אין משמעת, כולם מתנהגים טוב, שמים אותם על מיוט, והכל רץ. אתמול היה לי שיחה עם הרב אברהם קורסיה, ואז אמרנו שזה אתגר שלנו דווקא, כי כן יכול להיות מטבע הדברים, פתאום יש לנו את הצ'אטים בזום, שיכולים להיות שם ירידות אישיות, תגובות בקלאסרום, ושם אנחנו כן נפגשים, ושם אנחנו כן ממשיכים לדאוג, וגם אני, כחלק אני מאמין שלי, שלכל אחד יהיה את המקום הבטוח. אני ממשיך לרוץ, אני כמובן בסוף ייתן שאלות, אם יש שאלות, ובינתיים גם אפשר כמובן בצ'אט. איך המערכת שלנו נראית? אז האמת, המערכת הזאת, אמרתי לכם כבר שבוע שעבר, שנביא לכם אותה עם הכישורים, במערכת מוטמעים, אבל האמת שזה רק עכשיו היה מוכן. אז זאת המערכת, היא נראית, נעבור עליה בזריזות. 9 רצועה פרטנית, אנחנו ניכנס לזה, תקבלו עדכון בעזרת השם, מתחילת שבוע הבא, מה בדיוק זה אומר, אז אני לא ארחיב על זה, בשעה 10. מה שהיה כתוב כתר תורה, רצועת לימוד קודש, בקיאות, הלכה, אז זה, אנחנו נלמד בזה הלכה, בעזרת השם
רמב"ם נלמד, כרגע התחלנו הלכות ברכות. זה משהו שהתחלנו אותו השבוע, היה לנו מאוד התלבטות עליו, כי כתר תורה, מי שזוכר, היה מעורב לפני פסח, זה היה מדהים, ועם הזמן זה דרך, אז הרגשנו צורך לרענן את זה. אנחנו בכיתה הוספנו שזה יהיה למידה בחברותות. למידה בחברותות, אני השתדלתי, שואלים כתר תורה זה רשות, לא אמרנו לתלמידים זה לא רשות, זה חלק מהמערכת, ואני ציוותתי לתלמידים חברותות, כשבחברותות השתדלתי מאוד שזה יהיה חברותות בין יישובים. כלומר, תלמיד שנמצא, גר בעלי, ותלמיד שגר במגדלים, ילמדו ביחד, כדי שהם לא יכולים להיפגש לא בכיתה וגם ביישוב לא נפגשים, אז לפחות יהיה להם את הממשק הזה בטלפון, התלמידים וההורים חלקם הגיבו, ובעזרת השם אני אלווה את זה, ונראה שזה עובד. מפגש בוקר מחנך, המון פעמים זה בעיקר זה עדכונים, כמה דברים שקשורים ושיעור גמרא. רוצה לומר על גמרא, תכף, אתם יודעים, אני אחכה עם זה למשפט הבא, יש לנו מערכת שעות רגילה, אני לא אתעכב על זה, תעברו על זה אתם, יש את זה גם בקבוצה. אגב, המערכת חדשה, אני אעדכן אותה, היא תתחיל מיום ראשון. טוב, כמה דברים שקשורים לשנה הקרובה. קודם כל, זה מה שהראיתי, התמונה של הספר תורה, אני רוצה לומר משהו שהכיתה, זה תענוג מאוד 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 גדול לראות איך הכיתה פשוט פלאים, איך כולם גדלו, התבגרו, רצינות ורמה גבוהה של לימודים בהכל. אם זה בתפילה בשנה שעברה שהתפעלנו לבד, זה היה הזדמנות שהתלמידים נכנסו גבאים, חזנים, גם כאלה שאולי טיפה היה להם יותר קשה, אבל בעיניי זה מאוד חשוב. על גבי זה, התחלנו את השנה, גם שיתפתי את הרב עובדיה, הרמה לימודית מאוד מאוד עלתה. זה דורש ממני, אני מבסוט מזה, אני גם בזום, שזה קשה לסיים זום ולקבל הודעה מתלמיד, הרב, הבנתי את כל השיעור, שזה ממש לא מובן מאליו. כמובן שבטוח לא כולם הבינו, כי זה קשה דרך הזום, אבל עדיין. זהו, נקודה חשובה. אנחנו נכנסים לתקופת למידה משמעותית מאוד, וחייבים לתת דגש על כל מה שקשור לכך. אם עד עכשיו הזומים התחלקו לתקופות יחסית קצרות, אם זה לפני פסח שנה שעברה, אחרי עוד חודש, עכשיו שבוע, עכשיו נכנסים לליבה של השנה. ואת הליבה של השנה, כמו שזה נראה באופק, למרות ששוב זה יכול להשתנות, זה נראה שאנחנו הולכים לבלות דרך המחשב, דרך המסכים, ולכן, מכל הבחינות אני מסתכל על זה כלמידה, כאילו הולכים לבית ספר, ברור שגם לפני זה צריך להסתכל על זה ככה, שזה, אני עובר לסעיפים הבאים, זה לדבר על המרחב למידה. דיברתי עם התלמידים, אמרתי להם, תקשיבו, אתם מדברים איתי מהמיטה, חלקכם בלי מסכים דולקים, אבל אם לא תיתנו, יש לכם 3-4 שעות ביום של למידה, אם תגיעו לזה במיטה, אתם לא תהנו, תרגישו שהם עורכים אתכם, תארגנו לעצמכם גם פניות, להיות בבית, במקום טוב. אני מבין שמן הסתם לא לכולם יש את זה, במיוחד שהרבה לומדים ככה מהבית. רצינות, גם זה קשור לכל זה. אנחנו באים ללמידה, לא באים להעביר את הזמן. כמובן שפה לי יש את הקושי לעשות את זה מהבית, אז עם דחיפה שלכם זה תמיד יהיה מצוין, עד כמה שניתן. כמובן מה שצריך אני גם אעשה ומה שיעלה אליי. כמובן עם זאת, הנהלים שלנו לזום, אני נותן להם פעמיים נוכחות בשיעור, בהתחלה ובסוף, שמבחינתי המצלמה פתוחה. מי שהמצלמה סגורה, אין לי מושג מה הוא עושה, אני לא חושב שהוא לא ירגיש אני רק, על השאלות אני אשתדל לתת זמן בסוף, בסדר, אז סליחה שאני לא עונה. אז פעמיים נוכחות בשיעור, צרה שמהשתתפות פעילה, מטלות מדי יום, וכמובן אני נותן, ראיתי שמדברים, מתייחסים בצ'אט על האורך. אמנם זה ארוך, אבל אני נותן להם הרבה פעמים הפסקות של 10 דקות, וגם אני קצת מקצר את הזמן, כדי שבאמת הם יהיו בעניינים, והעבודה שלנו היא רק דרך הקלאסרום. אז ברוך השם כולם הצליחו להיכנס, מי שיש לו עוד בעיות מוזמן להתקשר. משהו שאני רוצה להוסיף לתקופה הזאת, שאני עשיתי אותו על עצמי, ואני מרגיש שהוא ממלא אותי, ודיברנו על זה גם בכיתה אגב, לתת לילדים, יש איזה תחום שהם אוהבים, צילום, ציור, מוזיקה, לתת להם להתפתח עד כמה שאפשר, זה ימלא את הזמן, אני הכנסתי קצת לתחום העץ,
פשוט באמת זה תענוג, וזה באמת הזדמנות, כי לא תמיד יש לנו את כל הזמן לזה. אני אגיד, אמנם עכשיו בקורונה זה קצת לא קורה, אבל אני השנה לקחתי על עצמי שהנושא נושא של אישיות, יש מעבר, התלמידים יצטרכו לבחור ישיבה, שגם על זה אין לנו מושג איך זה יקרה בישיבות, או אצלנו גם, אבל בסוף זה לבחור מי הם, לאן הם הולכים, ישיבה חקלאית, טכנולוגית, זה קצת קשור לאישיות, אז ללכת בכיוון הזה, שוב, זה קצת נגדע עם הסיפור של הקורונה, וזהו, אלו עיקרי הדברים. אם יש שאלות כמובן, אני אפתח עכשיו את הצ'אט, לפני שנחזור כולנו לשיחה של הרב יוני, אז כן, אני תודה על ההקשבה. טוב, שלום. אני רוצה רגע להתייחס למערכת שפרסמת, על הלוז. אם יש להם שיעורים, כמו שהיה אתמול, אני אפילו לא זוכרת אם זה היה באנגלית או מתמטיקה, אבל אם יש להם עוד איזשהו מקצוע שעושים אותו בזום, אז כדאי או שזה יהיה משהו קבוע, נגיד, לא יודעת מה, סתם, כל יום שני, מתמטיקה בשעה 12, או שבאותו שבוע יעדכנו אותנו את הלוז של הזומים הנוספים, חוץ מהזום הקבוע שלך ושל גמרא, כי אם זה רק לשים את זה בקלאסרום, אז הם לפעמים מפספסים את זה, כי אם הלמידה היא אסינכרונית, ואתם בעצם אומרים שהם יכולים לעשות את זה מתי שהם רוצים, אז לא בהכרח שב-12 הילד ייכנס וישים לב שאופס, יש לי זום היום. בסדר, אז אני אענה על זה בזריזות. אני אענה על זה בזריזות, כי עוד 2 דקות אנחנו חוזרים. כל מורה שרוצה לעשות זום, הוא מדבר איתי, אני מאשר לו את זה. זה לא קבוע, אז כן המטרה במערכת הזאת, זה שזה כן יהיה עד כמה שידעו מראש, בתחילת שבוע כבר יהיה להם קישור בקלאסרום, שהם יוכלו להיכנס וזה מתעדכן אוטומטית. לא, אבל מעבר לזה שיהיה קישור, שהם ידעו מראש שביום X בשעה Y יש זום, שהם יתכוננו. כן, אז אני אשתדל שזה מה שיקרה, זה מה שאמור לקרות. תודה. עוד שאלות? אני רואה פה, עשיתי זום השבוע והודעתי מעכשיו לעכשיו, אני לא זוכר, אני אשמח שתזכירו לי. נסתכל עוד על הצ'אט שנייה. טוב, איך אני יודע בלמידה מרחוק שכולם איתי? אני לא יודע, זה מה שאמרתי. יש כאלו שנמצאים במחשב ורואים תוך כדי סרטים, אני מתקיל הרבה פעמים. מה זאת אומרת מתקיל? לא בכוונה כדי להפיל אותם, אבל שואל המון שאלות, פונה לחבר באישי. לפעמים קצת בציניות, אני רואה שמשהו מרצד על הפנים, מסך קופץ, אז אני אומר לו, מה אתה רואה, מה מצחיק? קצת זה עוזר לפקס, אבל בסוף אני לא נמצא שם כדי להגיד שהם איתי. לא לקיים זומים ארוכים של שעתיים. לא זכור לי שהיה זומים של שעתיים, כן יש, כל בוקר בעצם אנחנו פותחים אותו בחצי שעה של מחנך, שזה בעיקר לשמוע ולראות, ואז שיעור גמרא. הוא מתחיל ב-11 והוא מסתיים הכי מאוחר 12:10, 12:15, כשבאמצע יש 10 דקות לפחות של הפסקה, והוא גם מתחיל לא ב-11, כאילו עד שכולם עולים, אז ככה שזה אין זום של שעתיים בדרך כלל. זהו, בסדר, אנחנו נחזור עכשיו הקלטנו את זה, אנחנו נחזור עכשיו לשיחה הכללית, באותו קישור הראשון. כמובן, שאלות, אני כאן להכל, באמת. לדעת הכל, הכל חשוב לי, אני גם אוהב את זה, אמרתי בשיחה פה עם ההורים. אם אני לא יודע, אז אני מקווה, אם אני עושה טעויות, אז אני אמשיך לעשות אותם, אבל אם אני יודע, אז גם לדעת לעצור אותם. זהו, תודה רבה. נחזור לשיחה של כולם, אז המשך ערב טוב, ותודה על האמון ועל הכל.